היי, אז חזרתם, או שנכון, יותר נכון, המשכתם בסרטונים. אמנם שהמשקפיים שלי עושות את ההבזקים, אז אני פשוט רואה אותם. אז כמו שאמרתי, הכנתי לכם הפתעה. שני מסרים, מסר אחד מקלפי המשחק והמסר השני מהארונים. אז קלפי המשחק כשמם כן הם, זה משחק. למרות שבעבר אלה בעצם היו הקלפים ששימשו לגילוי עתידות, למרות שאין דבר כזה לדעת את העתיד, העתיד לא חקוק על אבן, אפשר לנסות ולראות ורסיה של עתיד שיכולה להתממש בעקבות מצב מסוים, כמו סוג של תקראו לזה סטטיסטיקה לרוחנים, אבל בטח ששום דבר לא חקוק על אבן. אז קלפי המשחק, 56 קלפים, מחולקים לארבע סדרות, יהלומים, טילטן, עלה יהלומים, טילטן, עלה, ולבבות. וקלפי הטארות לעומת זאת מכילים 78 קלפים, כאשר בפועל יש להם 22 קלפי טארות ראשיים, שזו הארקנה הגדולה, ועוד 56 קלפים שמחולקים לארבע סדרות של אלמנטים. בדיוק אותו דבר כמו הקלפים האלה, הם בנויים מ1 עד 10 ויש להם את המלך והמלכה, אנשי החצר. היום כמעט ולא משתמשים בקלפים האלה כמו פעם. פעם יכולתם לראות את הסרטים עם הקרקסים האלה, שאין אותם גם היום כמובן. האנשים המוזרים ותמיד הייתה מישהי צועניה שיושבת מתחת בקלפים עם כדור בדרך, וזה תמיד סקרן אותי. למרות שהקריאה או הקריאה בקלפים האלה היא אחרת לגמרי. טארות נותן לכם את האפשרות, יש כל הציורים וכל הדברים וכל הדברים שמוחבאים בפנים, ומכם זה עולם ומלואו. כאשר הקלפים האלה מאוד קונקרטיים, יש להם מסרים, ממש מסרים ישירים, קצר ולעניין. אז אלה הקלפים. המסר השני שהכנתי לכם הוא כמובן מהארונים. הרונים מתועדים ומשויכים על פי דעת רוב, משויכים כמובן לנורדים, ואומרים שמי שבעצם יצר אותם היה אודין, האל הנורדי המוכר והידוע. ואודין, לכאורה, איך הוא גילה אותם? אודין רצה לדעת להיות הרבה יותר חכם ממה שהוא היה. ואמרו, תמיד טענו שיש את נהר הממיר, שמי שיצליח לשתות ממנו, הנהר שממיר בעצם שמר עליו, ומי שישתה ממנו יזכה בחוכמה ובראיית העתיד. אבל ממיר דרש מאודין שייתן לו את העין, עין אחת שלו, בתמורה. ואודין נתן לו עין, והוא קיבל את החוכמה. ובזמן שהוא היה שם ותלה, היה תלוי על עץ, על מנת להתייבש בכל אדם שנזל ממנו, אומרים שהוא גילה את הרונים, את הסמלים. מדובר על 24 סמלים, יש עוד אחד שהוא ריק, כאילו שמדבר על לא ידוע מה יהיה, והם בעצם שימשו את הנורדים, אם ראיתם את הסדרה, הוויקינגים עם כל הדברים שלהם וכל השאלות שלהם יש להם, הם עסקו בזה בטירוף. אז שני מסרים, אתם מוכנים? אנחנו נתחיל כמובן עם, לפי המזלות, אותו דבר כמו שם, בתולה, פעם, זה יהיה הרבה יותר קצר. בואו נתחיל, מסרים לשנה החדשה. אז מזל בתולה, הקלף שיצא לכם כמסר הוא מלך יהלומים. הקלף הזה מעיד בעצם על כוח וגבורה חומרית ורגשית. אתם יודעים לשלב בין החומר לבין הרגש. יש לכם את היכולת ליצור דברים תבונתיים ורגישים ביחד. אתם ממולכים לעסקים, יודעים איך לעבוד, יודעים איך לארגן אנשים ויודעים איך להפעיל אנשים. המסר שלכם מהקלף הזה לשנה החדשה, יש אדם שאמור לייעץ לכם לגבי השקעה כספית. תקשיבו לו. הוא הולך להביא איתו המון מזל. זה הקלף. הרון שיצא לכם, אז הרון הזה הוא סמל של הגנה. הוא מביא לכם את סמל ההגנה בתקופה של שינויים. יש לכם המון שינויים. יש לו מאפיינים מיתיים של הרחקה של שליליות, במעשים ועם אנשים, וזה קורא לכם להתקדם בדרך של הנתיב שבחרתם. אתם תצטרכו להתמודד עם הרבה דברים בדרך, מכיוון שאין דרך קלה לעקוף אותה, אבל אל תיתנו לשליליות שלכם לפעול נגדכם. זה המסר של הרונים. בואו נמשיך.
בכל מקרה, מזל מאזניים, הקלף שיצא לכם הוא 6 טילטן. זה קלף שמדבר על הזדמנויות לממש את המתנות שיש לכם, ולא מדובר על מתנות פיזיות, אלא על המתנות שנולדתם איתם, על הכישרונות שלכם. המסר שלכם לשנה החדשה הוא בעיות בריאות קלות שהיו לכם ישתפרו. אתם הולכים להרגיש נפלא, השנה הזאת תהיה בריאה, בריאה, בריאה. הרון שיצא לכם הוא סיג'ל, שמדבר על השמש. זה רון של הצלחה ואושר, הכישורים שלכם מתגלים. שימו לב, גם כאן כישורים, גם כאן כישורים. אתם חייבים להשתמש בהם בצורה חיובית ולנצל את האפשרויות שלכם, את הכל. אתם לא צריכים לצמצם פעילות, גם אם נדמה לכם שאתם עוסקים בהמון דברים ביחד, אין לכם מה לדאוג, אל תצמצמו את הפעילות שלכם. תנו לדברים לקרות, זה רון של ניצחון, של ניצחון על חושך ועל ייאוש. מייצג הצלחה, והצלחה, רק אל תעשו יותר מדי דברים, כי אתם נוהגים לפעמים ללכת שלא בין השורות. זה הרון שלכם. ממשיכים בלי המשקפיים. תשימי לב שאני משנה כל פעם משהו במשקפיים, מנסה לראות מה יותר נחמד, אני רואה את עצמי, ואני מנסה להחליט, אפילו שזה מחזיר, זה נורא מציק לי. אוקיי, נתקדם, מזל הקרב. מזל הקרב, הקלף שיצא לכם, יצא לי, הוא 10 טילטן. אתם יכולים להשיג כל דבר שאתם חולמים עליו. הקלף הזה הוא קלף של הגשמה והצלחה, והגשמה של יעדים ארוכי טווח, למידת מיומנויות חדשות. אתם מאושרים, אתם מוקפים אנשים אוהבים. המסר שלכם לשנה הוא, אתם הולכים להגשים את הייעוד שלכם. חיי המשפחה מאושרים ויציבים, העסק החדש, העבודה שלכם מספקת ואתם חיים בשפע. הרון שלכם, הרון של מזל הקרב, זה הרון הזה. הוא נקרא ING והוא מעיד על פוריות. זהו רון שכמעט כולו מביא ברכה. הוא רומז על סיום מוצלח, על ביצוע של פרויקטים ורעיונות, על אדם שממצא את כל האפשרויות, על רווחה, על נקודות מפנה בחיים שלכם. הוא מראה על תקופה של לידה חדשה והתחלות חדשות. המון המון הצלחה. נמשיך. עם משקפיים, למשקפיים. מזל קשת. הקלף שלכם הוא 5 לבבות. 5 לבבות הוא מעיד על כך שנושא הזוגיות מאוד דומיננטי בחיים שלכם. 5 לבבות מדבר על התפתחות מרומן שמוביל למשפחה, שמוביל לנישואים או לא לנישואים, אבל להקמה של בית, ונראה כצפייה חתונה השנה. המסר שלכם לשנה החדשה, תהיו מוכנים לבן משפחה חדש בעוד כ9 חודשים. או אצלכם או אצל מישהו מאוד מאוד קרוב. מזל טוב. הרון שאתם קיבלתם זה הרון הזה. והוא נקרא ג'רה, שמדבר על קציר. הרון הזה מייצג, את המחזור השנתי ואת עונת הקציר. הוא אומר שאתם זרעתם וחרשתם וטיפלתם וטיפחתם, ועכשיו הגיע הזמן של הקציר. הגיע הזמן לקצור את הפירות. בנוסף, הקלף הזה בא להגיד שאם יש לכם אי אלו בעיות משפטיות, יש משפט שאתם מעורבים בו, הולכת להיות לכם הצלחה בעזרת השם. בהצלחה. כן, אנחנו ממשיכים. מזל גדי, הקלף שלכם הוא 4 עלה שחור. הקלף הזה בדרך כלל מדבר על פחדים פנימיים שמבוססים על אכזבות מעבר או על בגידה. זה עלול להציב איזשהם גבולות ומכשולים לשאיפות שלכם. אתם מעדיפים להפסיד מראש בגלל הפחד מהפגיעה. הגיע הזמן להתקדם. המסר שלכם לשנה הוא, אם ניסיתם להיכנס להיריון ולא הצלחתם, אל תתייאשו, כי נראה שהשנה זה הגיע. וזה יכול להיות, זה מדבר לא רק על הריון, זה יכול להיות גם ניסיתם להוציא לפועל איזשהו משהו ולא צלח, זה יצליח. הרון שלכם הוא נקרא טיר, מלחמה, אומץ. הוא מדבר על אומץ ודבקות במטרה. הוא ממליץ לכם להיות סבלניים.
יש חוקים שצריכים לקיים אותם. הרון הזה אומר לכם לעמוד על הרגליים ולסמוך על עצמכם כשאתם פועלים במסירות. מה הכוונה? החיים מתנהלים as is. יש לכם את היכולת להשיג דברים. אבל השאלה הנשאלת היא, עד כמה אתם באמת רוצים לעסוק באותם דברים ולהשיג את אותם דברים. היעד שלכם, הכיוון שאתם הולכים בו היום, זה לגמרי לא הכיוון שאתם רואים את עצמכם בו, ומשום מה אתם תקועים שם. אז תשתחררו. ואגב, גם הרון הזה מדבר על הצלחה משפטית. אם אתם תקועים במשפט ארוך ומדכא, תישארו נאמנים לעצמכם ותצליחו ותצליחו במשפט. בהצלחה. אוקיי, אנחנו במזל דלי. מזל דלי, הקלף שיצא לכם הוא 6 לבבות. 6 לבבות בעצם מבשר על הרמוניה, ידידות ואהבה. חברים טובים משפיעים עליכם ועל החיים שלכם. ונראה כי נתק וריחוק, במיוחד מאנשים מבוגרים בחיים שלכם, הגיע לסיום שלו. המסר לשנה החדשה. החשש שלכם מחובות כספיים עוצר אתכם. אל תחשבו פעמיים אם להגדיל את המשפחה. הילד יביא איתו ברכה. אל תעצרו את זה. אוקיי, כולם קיבלו ילד, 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 אגב, מהמם. אמן. הרון שיצא לכם הוא הרון הזה. הוא נקרא דגז. הוא מדבר על יום, על התעוררות, על חיי היום-יום. הוא אומר שהדברים בשיאם. הוא מסמל על התפתחות, ואומר בבטחה שהחשיכה נעלמה. מובטח לכם אור, הישג ושגשוג. הרון הזה אומר לכם לנצל את ההזדמנות שלא תפספסו אותה, כי אור, כמו שאתם יודעים, בסופו של יום נעלם. אז תהיו עם גישה חיובית, תמצאו את הדרך שבה אתם מסוגלים להתקדם, ולכו אל האור. לא חלילה, זה נשמע גרוע, אבל תלכו עם האור באהבה. דגים. הקלף שלכם הוא 7 טילטן. השבע מציע הצלחה וסיפוק, אם כי לא על חשבון עקרונות אישיים. הקלף בא ואומר לכם שאתם מוטרדים ולא יודעים איך לפעול. הקלף ממליץ לכם לקבל ייעוץ משפטי בעת הצורך, במיוחד לגבי הסרת מטרות ארוכות טווח. המסר אליכם הוא שגם אם אתם בטוחים שיש לכם את הידע, תמיד כדאי לבדוק מול אנשים מקצועיים. אם תפעלו נכון, תצליחו. הרון שיצא לכם אגב הוא תורן, מה שנקרא הפטיש של תור. הוא מדבר על חדשות טובות, הוא מביא איתו חדשות טובות, הוא מעודד שיקול דעת בכל מצב. הוא מעודד חוסר פעולה זמני אם אתם לא בטוחים. אתם חייבים להיות כל הזמן ערניים. הוא מביא לכם הגנה, הוא מביא לכם מזל. הוא אומר לכם שאם יש דברים שעדיין לא נכנסתם לעומקם, אל תיכנסו לפני שבדקתם את הכל מסביב. הוא מצביע גם לפעמים על כוונות לא נעימות מן אנשים מאוד קרובים אליכם, אז תשימו לב. כן. מזל טלה. קלף שיצא לכם, אס טילטן. אס מסמל התחלה חדשה, אולי נקודת ראייה או נקודת מבט חדשה על בעיות ישנות שהגבילו אתכם. אתם עסוקים כל הזמן במרדף אחר הזמן, להספיק כמה שיותר ולהמשיך, ולעיתים זה בא על חשבון מערכות יחסים שלכם. המסר לשנה החדשה הוא אומר ככה, לאחרונה אתם כנראה מוטרדים מבריאות של בן משפחה קרוב. הקלף בא לומר לכם להמשיך לעמוד שם לצידו, כי האהבה שאתם נותנים והאנרגיה הזו היא זו שעוזרת. אגב, אמן. הרון שיצא לכם, שהוא מדליק, כי הוא נראה כמו אות R, הוא ריידו. והוא מדבר על תקשורת. הוא רון שמביא איתו המון ברכה. הוא רומז על סיום מוצלח של פרויקט. הוא מדבר על רעיונות שיש לכם. והוא מדבר מדאגות. הוא לא מדבר על סיום של מצבים מסוימים, אבל להשתחרר מהדאגות האלה. הוא אומר לכם יש שני צדדים לכל דבר, ויש שני אלמנטים שפועלים בכל דבר, ואתם לא יכולים לצפות ולהסתמך שהצד השני יפעל בדיוק כמוכם. תהיו אתם עם הכוח, תהיו אתם עם העמדה, ותהיו אתם ותהיו אתם עם הנחישות, והכל יהיה בסדר. מזל שור, הקלף שלכם 6 עלי שחור.
הקלף הזה מדבר על עזרה בלתי צפויה, שמעניקה לכם רוגע אחרי תקופה ארוכה של דאגות. ייתכן שהספק העצמי שלט על המחשבה שלכם, וכמעט והרמתם ידיים, וייתכן אפילו שניסיתם למצוא קיצורי דרך מפוקפקים. מדבר שדי ערער את הזוגיות שלכם. המסר לשנה החדשה, בקרוב מאוד הכל משתנה לטובה, והעזרה תגיע לכם מהמקום הכי לא צפוי. הרון שיצא לכם הוא זה. והוא נקרא ERT, שמדבר על מסתוריות, סוד, דבר לא ידוע. הוא מרמז על מסתוריות, ייתכן שהוא מרמז על מתנה, דבר איזה חמוד זה יצא, או ירושה שנמצאת בדרך אליכם. אבל יש לבדוק אותה בתשומת לב. הדגש מושם כאן על סודיות שקשורה לעולם הנסתר. הרון הזה הוא סימן שמשהו נסתר ימשוך את תשומת הלב שלכם. כוחות חזקים של אנרגיה פועלים כדי ליצור אצלכם שינוי. דבר אחד בטוח, כשהרון הזה מגיע, הוא מביא איתו התרגשות ותגמול. אמן. לפני שנמשיך, חשוב לי לציין משהו קטן לגבי המיתולוגיה הנורדית. לכאורה נראה שהמיתולוגיה היוונית והמיתולוגיה הרומית הן אלה שעדיין דומיננטיות, שכולם מכירים אותן וכולם הכל. אבל בואו לא נשכח שיש לנו קודם כל את תור, הבן של אודין, עם הפטיש, שאין ילד או ילדה שם שלא יודעים מי זה תור. מעבר לכך, הימים, רביעי, חמישי ושישי בשפה האנגלית, הם קוראים על שמם, שימו לב. יום רביעי נקרא Wednesday, היום של אודין. יום חמישי נקרא Thursday, היום של תור. ויום שישי נקרא Friday, על שם של פריה, Friday. אז כך שהמיתולוגיה הנורדית תהיה קיימת ותמיד תישאר, בעיקר בגלל תור בשלושת הימים האלה. עכשיו בואו נמשיך. אז היינו במזל תאומים. מזל תאומים 8 טילזן. 8 טילזן מבשר בעצם על המון הזדמנויות חדשות ופתאומיות שתקבלו. הרבה הצעות והרבה השקעות שיקסמו לכם, אבל חשוב שלא להשקיע בפזיזות. שימו לב, אתם צריכים להיות אלה שיקבעו אם אתם רוצים או לא רוצים להשקיע בדבר הזה. והמסר שלכם השנה הוא, שימו לב שגם חברים קרובים הם לא כל כך אמינים איתכם והם לא כל כך שקופים איתכם כשהם פונים אליכם להשקעה זו או אחרת. שימו לב, הרון שלכם זה הרון הזה. קו. הרון הזה נקרא ISA, שמדבר על קרח, כשמו כן הוא. זה מדבר על תקופה של קיפאון עצמי. אתם חייבים כרגע לקחת את עצמכם הצידה בסבלנות, ולעמוד מהצד ולהסתכל על החיים שלכם. אתם פועלים, אתם פעילים, אתם עושים, אבל אתם חייבים לדעת דבר אחד. תמיד יש עוד צד בעניין, ואתם לא יכולים לצפות שהצד השני יהיה בדיוק כמוכם ויפעל בדיוק כמוכם. אז תעצרו רגע. אתם לפעמים הולכים, מה שנקרא, שמים פול גז בניוטרל. אתם לא יכולים להחליט, לקבוע או לדעת מה אלה שמולכם, אלה שאיתכם, אלה שלצידכם, קובעים, מחליטים או רוצים. אז שימו לב, אל תהיו פזיזים. גם כאן אל תהיו פזיזים. בואו נמשיך. מזל סרטן. הקלף שיצא לכם הוא 7 יהלומים. 7 יהלומים מדבר על שינויים. על שינויים בבית, שינויים פיננסיים, על כל מיני דברים כאלה, על עבודה חדשה, תפקיד חדש, ותפקיד לטווח הארוך אפילו. והמסר שלכם לשנה החדשה הוא, נראה שכדאי שתכניסו בעל חיים הביתה. משהו באווירה בבית יכול להשתנות ויכול לרומם את המצב בבית. תחשבו על זה, זה יכול להועיל לכם. הרון שיצא לכם הוא הרון הזה, שהוא נקרא NYD, שהוא אומר על צורך בסבלנות, הוא לא כמו הקודם שהיה קיפאון, אלא על צורך בסבלנות. הוא אומר שאתם חייבים סבלנות כדי לבדוק מה המניעים מאחורי פעולות של אנשים אחרים. אתם יכולים להיות האויב הכי גרוע של עצמכם, ואתם לפעמים פועלים תחת לחץ ואתם לא שמים לב שאתם מדלגים על שלבים מסוימים. אתם כרגע נמצאים באיזושהי תסבוכת קלה, ואתם יודעים בדיוק למה הגעתם אליה.
המצבים האלה לא התעוררו סתם, אתם פשוט ניסיתם לדלג על שלבים, והייתם מודעים לכך, וחבל. כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה להסתכל על הפעילות, זה לא שלילית, אלא לא נכונה שלכם, וללמוד ממנה. זה, בואו נמשיך. סלריה, הקלף שלכם הוא 3 לבבות. 3 לבבות זה קלף שמדבר על קשרי ידידות קרובים, שמבוססים באמת על תמיכה ועל כבוד, ונראה שהם משתנים קצת. הצד השני פיתח לכם איזשהו רגש שהוא לא ידידותי, אלא רגש אמיתי. השאלה נשאלת מה אתם עושים עם זה. המסר שלכם לשנה הבאה היא, אולי אתם מאמינים בחברות וידידות הפלוטונית, וזה בסדר, אולי אתם גם שולטים על הרגשות שלכם, אבל נראה כי החבר או החברה הקרובים האלה פיתחו רגשות, אז תחשבו טוב טוב מה אתם עושים, כי זה מצב לא קל. והרון שיצא לכם, תדנם, הוא הרון הזה. הרון הזה נקרא מן, האדם, כשמו כן הוא, בן האדם, התבונה והחשיבה. הוא מייצג את הטוב שקיים בכל אחד מאיתנו. את האיכות, את העשייה, את המחשבה, מה שעושה אותנו בני אדם. והוא אומר לכם לכבד את הגוף שלכם ולאהוב את מי שאתם. הרון בא להגיד לכם לשנות את הגישה שלכם, לראות את עצמכם כאינדיבידואל בתוך המשפחה, בתוך החברה, ולמצוא את המקום שלכם. אתם חייבים להרגיש שייכות. נראה שבאיזשהו מקום אתם מרגישים כאילו לא שייכים, אבל אתם מאוד שייכים, ועבודה משותפת היא עבודה פוריה, ועבודת צוות היא עבודה הרבה יותר של עשייה. ואתם אנשים של צוות, אז תעשו את זה. זהו, אלה היו הרונים והקלפים. עכשיו, מאוד חשוב לי לדעת אם העניין הזה של קלפי המשחק מעניין אתכם. אם תגידו לי שזה מעניין אתכם ומסקרן אתכם, אני בשמחה אעשה כמה סרטונים כדי ללמד אתכם איך בעצם, מה המשמעות, איך קוראים בקלפים האלה. זה לרוב זה שאלות של כן ולא, והם מאוד קונקרטיים כמו שאמרתי לכם. הם גם מאוד, לעומת הטארות, הם כאילו שטחים ואין בהם כלום, אבל יש בהם קסם שלהם. אז אם זה מעניין אתכם, אני אשמח להכין סרטונים. דבר נוסף, אני חושבת לעשות איזשהו משהו חדש. ברגע שמשתנה מזל, כמו שעומד להשתנות בקרוב המזל בעצם מתולה למאזניים, כל ילידי אותו חודש, אותו מזל שהולך להיות, מי שרוצה שאני אעשה פתיחה של 3 קלפים עבורו, פשוט שיכתוב בתגובות שהוא רוצה ולרשום את תאריך הלידה ללא שנה, רק חודש ויום. ואני אבחר מבין אלה, אני אבחר אחד, או אחת כמובן, ואני אעשה סרטון עם 3 הקלפים כקריאה אישית, ובאהבה, יש לכם שאלות, אם אתם רוצים לדעת משהו, אני בשמחה אענה ובשמחה אני כאן, ושוב, שתהיה לנו שנה טובה, מקווה שנהנתם, אני מאוד נהניתי. אם אתם חדשים, שוב, אני חלי, קלי, מחושפת, ואתם הקהל המחושף שלי, ונתראה בשבוע הבא, ושנה מתוקה. ביי ביי, תודה שהייתם.